פרשת השבוע, פרשת אמור, חלים בה שתי הילולות גדולות. ביום שישי, היום, חל הילולה של רבי מאיר בעל הנס, שהיה ידוע מקרב רחוקים, ואמר שעם ישראל יש להם דין של בנים, אף על פי שחטא ישראל הוא. וכשאדם מקרב את האדם לאביו שבשמיים, מעלתו גדולה. הייתי רוצה לספר סיפור קטן. כשהוא עמד להיפטר, כתוב בירושלמי, הוא ביקש, תנו מיטתי על שפת הים, ותגידו לבני ישראל, הנה משיח שלכם בא. ממש כמו הביטוי של חסידי חב"ד, שאומרים על האדמו"ר מלובביץ'. כנראה שלמדו אותו ברבי מאיר בעל הנס. הדבר השני, אני רוצה להסביר לכם מה שהיה בגמרא. כתוב על מישהו שרצה לעבור לאיזה מקום, הוא פחד, אמר הקרבים יאכלו אותו. רבי מאיר אמר לו, תאמר עננו אל הדה מאיר והכל בסדר. מספרים על האדמו"ר מצאנז הראשון, כשהוא היה בשואה ושרד את השואה, בשבוע האחרון, שכבר הגיעו מים עד נפש והוא ניצל עדיין, ראתה אותו גויה, קצינה אחת, נאצית, ראתה אותו, אמרה, מה? זה עדיין חי זה? אני נכנסת אותו למשרד שלי, והייתה לה בולדוג כזה גדול, אומרת לו, נו, חבוד, ארוחת השנה ורעננה, חבוד, תאכל. ואז הכלב מתנפל, הוא מגיע לרב, מרחק של כמה סנטימטר, הוא עוצר, מסתובב, מתנפל על הקצינה, אוכל אותה, ומשאיר לה עצמות אפילו. זה זכותו של רבי מאיר בעל הנס, שאמר עננו אל הדה מאיר עננו. ההילולה השנייה, הילולה של רבי שמעון בר יוחאי, שיש לו, מי לא מכיר את רבי שמעון בר יוחאי? אומרים שעשו סטטיסטיקה, רוב אחוזי העם אינם מכירים, לא זוכרים מי היה בן גוריון, מי נשיא ארצות הברית, מי לפני 20 שנה, אבל להבדיל את רשב"י, את רבי שמעון בר יוחאי, מכירים אחרי 2000 ויותר מ-2000 שנה. ואין אחד שלא יודע לענות אליו, מאות אלפים, תשאל אותם, מה אתם עושים פה? אתם חילונים? אז מה, אנחנו יהודים. אף על פי שחטא ישראל הוא ככה רבי מאיר בעל הנס אמר, בנים אתם לה' אלוקיכם, בין כך ובין כך אתם קברים בנים. רציתי לומר לכם, תדעו לכם שרבי שמעון בר יוחאי אומר, אני יכול לפתור את כל העולם כולו מן הדין, מיום שנבריתי עד היום. זאת אומרת, הוא נוסע על צווארו ועל כתפו, את כל עוונות ישראל, מרוב אהבת ישראל שהייתה יוקדת בו, ולא סתם נאמר עליו כשהוא נפטר, המלאכים לקחו אותה את המיטה שלו בענני אש, העלו אותו עד למעלה למערה ואמרו, זה האיש מרעיש הארץ, מרגיז ממלכות. הקירוב של האדם לאביו שבשמיים עושה רעש גדול. אנחנו מקווים שבזכותם השנה הזאת תתבטל המגפה לגמרי מעם ישראל ויתחילו עידן חדש של חיים טובים בזכות התנאים הקדושים האלה. זכותם תגן עליכם. שבת שלום וברכה.